אז אחר צהריים טובים. הנושא שאני אדבר עליו באמת בקיצור, נוגע לספר שהוצאתי בימים אלה, שעוסק בנושא של חזרתה של הלאומיות למציאות חיינו וגם לשיח הפוליטי והתיאורטי. ובעצם מה שחשבתי שאני אעשה באמת בגלל קוצר הזמן, זה לתת קודם מסגרת כללית של הדיון, ואחר כך אולי להתמקד בנקודה אחת שהיא נראית לי חשובה מבחינת הבנת הנושא וגם היחס שלנו ללאומיות ולתנועות לאומיות. עכשיו, כמובן שאני בבית ספר להיסטוריה, אני אגיד ישר שאלה שבטח ישאלו אותי אחר כך, אז כיוון שאני עוסקת בתיאוריה, זה לא ספר על מקום או על זמן מסוים. תמיד כשגם בדברים הקודמים שפרסמתי על לאומיות, אז בדרך כלל השאלה הייתה על איזה מקום ועל איזה תקופה את מדברת, ואני הייתי אומרת לו, זה איזשהו ניתוח שהוא יותר תיאורטי, ותמיד יש איזה ככה חוסר הלימה מסוימת בין ציפיות של היסטוריונים לציפיות של תיאורטיקנים פוליטיים, שעוסקים בדברים בצורה היותר מופשטת. תכף תראו, הספר הזה מאוד נטוע בכאן ובעכשיו, אבל הוא לא טיפולוגיה של לאומיות, הוא לא בחינה של case study בלאומיות, שמבחינה אולי סטטיסטית זה בערך 90% מהמחקר על לאומיות, אלא הוא עושה משהו קצת יוצא דופן. הוא מסתכל על לאומיות כתיאוריה ומנסה לבחון את את הפרמטרים הבסיסיים שלה, לשאול האם הם תקפים ובאיזה אופן הם תקפים, וגם לנסות ולהגדיר את הקשר, בין לאומיות לתפיסות עולם אחרות. אני אגיד בסוגריים שזה פרויקט שאני עוסקת בו לאורך שנים, זה היה הדוקטורט שלי, הספר הראשון שלי היה לאומיות, הספר השני שלי היה לאומיות, עכשיו הספר הזה הוא הלאומיות. באיזשהו מקום אני מוצאת את עצמי חוזרת לנושא הזה, פעם אחר פעם, וזה גם אפשר לי לראות על פני רצף של זמן איך נושאי לאומיות באים ונעלמים וחזרים ושווים. אחד הפרקים החביבים עליי בספר, אני מסתכנת אולי כאן בקהל של ההיסטוריונים, אבל זה איזושהי סקירה מאוד מאוד מהירה של המאה שמתחילה ב-1918 ומסתיימת ב-2018, והמטרה של הסקירה הזאת היא פשוטה, הכותרת של הפרק אומרת את זה, הכותרת של הפרק היא never say never, שבמאה השנים האלה ראינו אירועים שנדמו כאילו הם קיצם של תהליכים, ובעצם כל פעם שנדמה לנו שמשהו מגיע אל קיצו, הוא בעצם כבר מתחת לפני השטח רוחש ומתחדש, ובעצם עובר פרק זמן מסוים, והנה שוב אנחנו נמצאים באותו דיון. כך שמבחינתי הנושא של לאומיות הוא באמת נושא שמלווה אותנו בצורות שונות לאורך תקופות ארוכות מאוד. קשה למקם מתי בדיוק מתחילה הלאומיות המודרנית, יש על זה עשרות דיונים ואני לא אכנס לכך, אבל כשאנחנו מדברים בעיקר על מדינת הלאום המודרנית ועל הצמיחה של הלאומיות כתנועה פוליטית, אין ספק שהיא שם גם בעיתות שנדמה שהיא נעלמה. ואולי הדוגמה הבולטת שכולם חוזרים עליה, לרוע מזלו של פוקויאמה שכתב הרבה דברים גדולים, אבל המאמר הזה של קץ ההיסטוריה מציין אולי את הטעות התיאורטית הנפוצה ביותר והמצוטטת ביותר, שאני יכולה לחשוב עליה, ואותה טענה שבאה באמת כשהליברליזם בסיכוכו, וכבר נראה ששום דבר אחר לא יכול להתחרות בו, והלאומיות כבר לא תחזור, והדת כבר בעצם מרוסנת, וכל מה שנותר לנו זה לחשוב על סוגים שונים של ליברליזם. אז הנה באה המציאות והוכיחה ש-never say never, וכנראה אף אחד כבר לא יכתוב את the end of anything, כי אנחנו יודעים ששום דבר כאמור לא נגמר. והלאומיות חוזרת, והאמת שהשאלה שעניינה אותי, כשהלכת ככה, פניתי לכתוב את הספר, הייתה במה הגל הנוכחי של לאומיות שונה מקודמיו, או אם הוא שונה מקודמיו, ואם אני מסוגלת להגדיר לעצמי למה דווקא עכשיו הדברים האלה מתפרצים. עכשיו, פה נדמה לי תהיה הסכמה כללית, אנחנו גרועים מאוד בלנבא תהליכים.
רובנו כותבים, זה אולי יתרונם של ההיסטוריון, הם לא צריכים להסתכל קדימה, יכולים להסתכל אחורה ולהתבסס על דברים שכבר קרו. כל פעם שהיה ניסיון לנבא לאן הולך העולם, הוא נכשל, ובדרך כלל אנחנו מסתכלים על תהליכים כשהם כבר מתרחשים, ופרק זמן מסוים נצברת איזושהי תחושה שחל שינוי. ועדיין מעניינת ועניינה אותי השאלה, מתי פתאום זה נופל לנו הסימון? כי אנחנו אומרים, רגע, בעצם קרה משהו. ואין ספק שהאירועים הפוליטיים של ה-4-5 שנים האחרונות התחילו להפיל הסימונים בכל מיני מקומות בעולם. בהתחלה זה נראה מקרה, אחר כך זה נראה טעות, אחר כך זה נראה אולי משאל עם שלא הצליח, וזה נשיא שפתאום נבחר כאילו בגלל שלא ספרו טוב את הקולות. אבל כשמסתכלים על התמונה הכוללת, פתאום רואים שיש שם משהו יותר מזה. ונדמה לי שהדבר הראשון שהיה חשוב לי לעשות, זה לעצור רגע ולהגיד את משהו שכשאני אומרת אותו באמריקה, גורם לכל החברים שלי לקחת פאוזה ולא לדבר איתי שבוע, אבל עדיין אני אומרת אותו, להגיד שבעצם הבחירות של טראמפ, כמו גם כל האירועים האחרים שאני מדברת עליהם בספר, מבחינה דמוקרטית, היו קריאת השכמה המתבקשת. אני, אפשר להניח שאם הילרי קלינטון עם עוד ציר פה ועוד ציר שם הייתה נבחרת, הקריאת השכמה הזאת אולי הייתה נדחית, אבל המציאות לא הייתה משתנה. כל חבריי באמריקה שחושבים שטראמפ ייעלם, לדעתי טועים, הוא לא הולך להיעלם לשום מקום, אולי גם הם כבר מבינים את זה, והתחושה שזה הכל איזה מקריות היסטורית שאין לה מקום, התחושה הזאת לדעתי אין לה בסיס, ולכן השאלה האמיתית היא, מה ראה טראמפ שאנחנו לא ראינו? והוא ראה משהו, שאלה מעצבנת, אבל חשובה. אני מתחילה את הספר באיזה סיפור שקראתי על, על, על מור, מייקל מור, שעושה את הסרטים, והוא מספר שיום אחד הוא הולך לו ליד הבית שלו בקליפורניה, והוא כאילו הוא מבסוט מהחיים, והוא אומר, איזה יופי, תראו לך ליברליזם ניצח, כל דבר שרצינו, הצלחנו. לגליזציה של מריחואנה, הפלות, שירותים נטולי מגדר, כמו שראיתי שתל אביב, סוף סוף משהו התחדש בגילמן, כתוב לכל המגדרים. כל מיני דברים כאלה, בכל זה צ'ק, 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 ניצחנו. ואז ככה, הוא הולך מבסוט ו עובר מולו בן אדם ואומר לו, תקשיב, מייקל מור, חייבים להצביע לטראמפ. אז הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, כי הדברים הולכים בכיוון הלא נכון. ומור עוצר, כך הוא מספר לפחות, זה נשמע יפה, חושב על זה, ואחר כך באמת לזכותו יאמר, מפרסם מאמר שבו הוא כותב למה טראמפ ינצח, לפני שהוא ניצח. והמסע הזה שהוא מתחיל באמת בסוג של אנקדוטה, לקח אותי לשני מקומות די כואבים מבחינת ה... אתם יודעים לאיזה מחנה פוליטי אני משתייכת, אז זה לא כאילו שפתאום הפכתי לאוהדת של טראמפ, אבל זה לקח אותי לאיזשהו מקום של דיון עם עצמי קודם כל. האמת, פעם ראשונה, כאילו, כמו שאמרתי כבר לחברים שלי, אני גמרתי לעבוד בשביל ה-CV שלי, עכשיו אני עובד בשביל עצמי. זה רק מה שמעניין אותי, ואני חושבת את הדברים שמעניינים אותי, ולא... לא למען שום תועלת אחרת. והשאלה שעניינה אותי באמת, בהתחלה באופן מאוד אישי, ואחר כך קצת יותר באופן תיאורטי, הייתה, מה קרה לנו שלא ראינו כל כך הרבה דברים, שהעולם הליברלי מדושן העונג, לא ראה כל כך הרבה דברים ששינו בעצם את המציאות בעולם המתפתח. ואני אגיד פה, אני לא כותבת על סין, ואני לא כותבת על הודו, ואני לא כותבת על אפריקה, תהליכים שונים מתרחשים במקומות שונים בעולם, וגם אם יש איזה שהם אנלוגיות, אני חושבת שבמערב, קריסת הדמוקרטיה במערב, היא שונה מתהליכים שמתרחשים במקומות אחרים, מכל מיני סיבות שחלקם אני אציין וחלקם לא. אבל כשפרץ בעצם הזעם הזה שבא מלמטה, שהרבה אנשים בוחרים לקרוא לו פופוליזם, ואני לא מאוד אוהבת את התיאור הזה, כי אני חושבת שפופוליזם זה דרך כאילו לבטל את זה. אז להגיד את כל האנשים האלה שלא מבינים מה באמת קורה, הם הבעיה שלנו. פעם טוני בלר כאילו הגדיר את זה, הוא אמר, they're the narrow-minded, והאנשים עם רחבי אופקים, כמובן אנשים עם רחבי אופקים, הסכימו אותו וכל ה-narrow-minded היו נגדו. אז החלוקה הזאת באיזשהו רגע התחילה להטריד אותי. דרך אגב, היא גם מטרידה אותי מאוד לגבי ישראל. אני לא אדבר על ישראל, הספר הזה הוא לא על ישראל. לא כתבתי ספר על ישראל כי
לא יושב לי בראש, אולי עכשיו אני כותבת משהו שמספיק בהיר שאני יכולה לעמוד מאחוריו. אבל כן ראיתי את התופעה הזאת שבה האליטות, שכולם עכשיו אוהבים לחוות בהם, עושות באמת מהלך של סוג של זלזול והקטנה של כל מי שמחזיק עמדות שונות מהם. אני מוכרחה להגיד שהושפעתי מאוד מעבודה דווקא של סוציולוגית אמריקאית שנקראת ארלי הורצ'יילד, שכתבה ספר, דרך כלל, אחד הדברים המדהימים, סליחה שאומרת את זה שוב בסוגריים, זה שכולנו עוסקים באותם עניינים, אבל סוציולוגים לא קוראים אנשי מדע המדינה, אנשי מדע המדינה לא קוראים היסטוריונים, היסטוריונים לא קוראים כלכלנים. היסטוריונים לא קוראים כלום. לא? כתבים עתיקים. ואני במקרה פגשתי אותה באוקספורד, כי אני מלמדת באוקספורד, כל שנה יש לי משרה שם, וישבתי איתה, והיא נתנה לי את הספר שלה, ולקחתי את הספר, וישבתי וקראתי אותו. הספר נקרא, מאוד מומלט, Strangers in their own land. עכשיו, לארלי קרה משהו ממש מופלא. היא החליטה לעשות פרויקט שנראה הזוי, אישה בשנות ה-70 המאוחרות של חייה, נראה שהקריירה שלה כבר הייתה, כבר הגיעה, אישה רבת הישגים, והחליטה לנסוע למה שהיום קוראים לו הטראמפ לנד, ולראיין אנשים. ושור ענף, היא פרסמה את הספר בערך חודשיים לפני שטראמפ נבחר, והיא היום הלהיט בכל אמריקה, כולם מבקשים לדבר איתה. ומה שקרה, כשקראתי את הספר הזה, זה שפתאום אמרתי לעצמי, רגע, האנשים האלה, שזה היה מיד אחרי הבחירות של טראמפ, שכולנו אומרים, מי הם בכלל? הם לא מבינים שום דבר, הם אנשים חסרי דעת. יזיהו משהו שסירבנו להכיר. ואני כותבת בהתחלת הספר שהרבה פעמים אנחנו עוסקים בסוג של הדחקה או בסוג של איגנורנס מכוון, והאיגנורנס שאני מתעניינת בו הוא זה של האליטות. איך לא ראינו כל מיני דברים? אחד הדברים שהכי, לי לפחות, היו באמת קשים לעצמי, זה שאתה מסתכל על הנתונים שארלי מציגה, אבל אחר כך גם קראתי הרבה מאוד כלכלה והרבה מאוד נתונים כלכליים. הנתונים האלה קיימים שם בשנות ה-80 וה-90, ובטח בשנות ה-2000, וכל האנשים האלה שהסבירו לנו שהעולם הולך ונהיה יותר טוב. אני מסתכלת, ויש בספר ציטוט אחד, אבל בעיניי הוא מאוד משמעותי, של הנאומים האחרונים של אובמה. שהם באמת, כשקראתי אותם, או ששמעתי אותם, חשבתי ששום דבר יותר טוב מזה לא יכול להיות. ואתה אומר, איך זה יכול להיות שהריחוק והפירוק בתוך מדינות הגיע לרמה כל כך גבוהה שיכולים ללכת שני אנשים באותו רחוב, מייקל מור והאיש שבא מולו, ואין להם אותה מציאות. זה לא רק אנחנו עכשיו אומרים פייק ניוז ואנשים רואים, יש להם מקורות מידע שונים וזה, לא, זה חוויה שונה. בסדר, יש גם פייק ניוז ויש כל מיני, אבל יש בסוציולוגיה של החברות המתפתחות, המפותחות, סליחה דווקא, קרה משהו שהוא באמת מאוד משמעותי, ונוצרו תהליכים דרמטית שונים לקבוצות שונות באוכלוסייה. והשאלה של איך זה קרה ואיך לא ראינו את זה, היא שאלה שצריכה להטריד אותנו, והיא גם אומרת משהו לגבי איך נולדים בעצם תהליכים מלמטה. כי צריך להגיד שהלאומיות במאה ה-19 הייתה בדרך כלל לאומיות של האליטות. אני עושה את ההבחנה הזאת, אני עוד פעם, אין לי הרבה זמן, כמה זמן יש לי שאני אדע? אוקיי, אז אני יכולה קצת לנשום. לא, אבל גם זה 3/4 שעה זה עם השאלות. לא, 3/4 שעה ואחרי זה עוד 4/20 דקות. מעולה, טוב. אז הלאומיות, צריך להגיד, הייתה פרויקט של האליטות. והאליטות רצו לגייס את העם, וחלק גדול מהדברים הטובים שמדינת הלאום עשתה, נבע מהצורך הזה. והלאומיות, כשהיא מגייסת, דרך אגב, היא אחד הכוחות המגייסים הטובים לטוב, והמגייסים הטובים לרע, היא מאוד מאוד אפקטיבית, והיא בעצם יצרה איזושהי ברית על מעמדית, שגרמה לקבוצות השונות לעבוד ביחד. זה לא לגמרי נעלם. איפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה במקומות שצומחת לאומיות קלאסית, שבה קבוצה רוצה לזכות בהגדרה עצמית לאומית, כמו למשל מה שקורה עכשיו בקטלוניה. הלאומיות הקטלונית, לעומת, נאמר, הלאומיות שתכף אני אדבר עליהם, הלאומיות של הנפגעים, של ה-vulnerable, של הפגיעים, היא מאוד מאוד ליברלית.
כל מי שרוצה להיכנס בשערי הלאומיות הזאת ולהתחייב לקטלוניה עצמאית, מוזמן. ומהלך הגיוס הקלאסי של אליטות שמגייסות את מעמד הביניים ומגייסות את הסביבה, הוא מאוד דרמטי בקטלוניה, ואפשר לראות את זה מבחינת, כאילו, כשמסתכל על זה רק רגע מבחוץ, זה נראה באמת לאומיות מאוד סימפטית. היא רוצה אמנם עצמאות, אבל היא לא מבקשת בתוך הקבוצה לעשות איזה שהן הבחנות, להפך, היא רוצה להביא את האנשים ביחד. חזרתי בדיוק עכשיו מכנס בקולומביה שעסק בזה, ובאמת זה כאילו הגאווה של הקטלונים, אנחנו הלאומיות האמיתית, אנחנו לאומיות אינטגרלית, אנחנו רוצים להביא, אנחנו כמעט סיביק נשנליזם, כאילו אנחנו בעצם כל מי שגר שם יכול להצטרף, נכון, יש לנו כל מיני דברים שקשורים לשפה ולתרבות, זה אף פעם לא לגמרי נקי, אבל אנחנו הלאומיות האמיתית. והקבוצות האלה באמת, באמת, כמעט בכל מקום שיש תהליך כזה של ניסיון לבדלנות לאומית, תהליכי הגיוס מלמעלה כלפי מטה עובדים נהדר. אבל למה פתאום צומחת לאומיות מלמטה? כי בעצם הגלים הנוכחיים של הלאומיות שאנחנו רואים בחלק גדול מאירופה, בארצות הברית, אולי גם כאן אני עוד פעם אומרת לכם שכבי ישראל יש לי איזה בלקאוט, אני לא מצליחה להחליט. דרך אגב, זה לא בגלל שהבלקאוט של ישראל נובע מזה שאני חושבת שבישראל, אני רק אגיד את זה כדי שלא תחשבו שאני לגמרי, אין לי מושג איפה אני חיה. הבלקאוט של ישראל נובע מזה שהרבה מהדברים שאני תכף אדבר עליהם, בישראל מושפעים, העניין של הכניסה של הדת לפוליטיקה בישראל, משפיעה באופן מאוד מאוד מהותי על איך מסתדרים האנשים לגבי הנושא הלאומי, ולכן שהדת והלאומיות הם נמצאים באיזושהי חפיפה שכמו בישראל היא באמת מאוד עוצמתית, חלק מהתהליכים שאני מדברת עליהם משתבשים. הם לא קורים, אבל הם משתבשים, ולכן המקרה הישראלי הוא מבלבל. אין דרך אגב הרבה מקרים דומים לו. ולכן כשכתבתי את הספר הזה אמרתי, טוב, אם אני ארצה לכתוב על ישראל, אני אעשה את זה קודם נסיים את הפרויקט הזה. אבל יש משהו שמהדהד גם בחוויה הישראלית את הדברים שאני אומרת עכשיו. אז מה קורה ללאומיות הזאת שבאה מלמטה? מה גורם לאנשים להפוך בעצם את אורם ולהיכנס לזה פרויקט לאומי? עכשיו, עוד הפעם, אף אחד לא עושה את זה כמובן בצורה מודעת, ויום אחד יושב בבית ואומר, let's go. אבל יש איזה תהליך, והתהליך הזה בעיניי הרבה יותר עמוק מאשר להגיד או לעשות את ההבחנה הזאת של המשכילים, בעלי האופקים הרחבים, הם מבינים שלאומיות זה טוב, ואלה שהם חסרי השכלה וחסרי הבנה, הם אלה שבגלל צרות מוחם ובגלל זה שהם ניזונים רק משנאה ולא מתובנה, לא כלכלית ולא חברתית, הם לאומנים. זה ההסבר הפשוט, ולדעתי מחטיא במידה רבה את האמת. דרך אגב, אז הוא גם הופך להיות איזה מין שאלה שקצת קשה לטפל בה, כי החלוקה הזאת של העולם נהיית מאוד כאילו ברורה וחד משמעית, וקשה לראות איך מגשרים על הפערים. אז קודם כל צריך להגיד, ואולי הדבר המרכזי שצריך להגיד, שהשאלה איך בן אדם מגדיר את עצמו מצויה על רצף. אנחנו אף פעם, יש מעט מאוד אנשים שהם לגמרי גלובליסטים, זמנוף אולי, אני יודעת, אנשים כאלה שבאמת מאמינים באיזה עולם שבו תהיה שפה אחת ותרבות גלובלית וכולי. מישהו פה יודע מי זה זמנוף, חוץ מקופת חולים? חלק, לא, אוקיי, לא, היו פה מבטים תוהים, אז זה. לבין כאלה שהם לגמרי נטועים בלאומיות שלהם. רובנו חיים על רצף. זאת גם הייתה הטענה שלי בספר הראשון שלי, שאחת הסיבות שהוא זכה להרבה תעודה, זה ניסיון להגיד שבעצם כולנו, דרך אגב זה לא רק בזהות הזאת, הזהות המגדרית שלי על רצף, הזהות המעמדית שלי על רצף, הזהות המקצועית שלי בוודאי על רצף, בטח אני שיש לי כאילו כל מיני מקורות השראה וזה. אז כולנו חיים על רצף, והשאלה איפה אתה ומתי אתה מגדיר את עצמך, היא שאלת תלוית נסיבות. עוד פעם, נדמה לי שכולנו כנשים יודעות שמתי תגדירי את עצמך כאישה, ומתי תגדירי את עצמך, נאמר, על פי המקצוע שלך, או מתי תגדירי את עצמך על פי המקום הלאומי שלך, היא שאלה קונטקסטואלית. כולנו יודעים שבחוץ הארץ אנחנו ישראלים, פה אנחנו שמאלנים או ימנים או whatever, אנחנו גמישים.
והגמישות הזאת אומרת שדברים מניעים אותנו על הרצף הזה, מעבר לזה שיש לנו גם השפעה על איפה אנחנו ממקמים את עצמנו. והדבר שנראה לי אולי הכי חשוב להבין זה איך הדבר שאולי התעלמנו ממנו, איך השאלה הכלכלית, חברתית, מניעה אנשים על הרצף הזה. אם באמת נסתכל, ואתם כולכם מכירים, אני פשוט לא עשיתי מצגת כי זה היה, לא היה לנו מספיק זמן לעשות את זה, אבל במצגת וגם בספר יש המון מפות של הצבעות. כולם יודעים איך נראית מפת הצבעות דרך אגב בכל העולם, כולל ישראל. הערים הגדולות, המשכילות, הן יותר פרוגרסיביות, גלובליסטיות וכולי, וים גדול של אזורים, לפעמים חקלאיים, לפעמים פשוט וייסטלנדס כאלה, שבהם יש בעצם צמיחה של לוקליות ולאומיות הרבה יותר מסיבית. זה יכול להיות בטורקיה, זה יכול להיות בארצות הברית, זה דרך אגב קורה גם בישראל. כל המפות האלה של הצבעות הן דומות. ואז אתה אומר לעצמך, רגע, הייתכן שכל שדעות פוליטיות מסתדרות גיאוגרפית. זה דבר שנורא התמיע אותי, כי זה לא יכול להיות שכל התל אביבים הם באמת עד כדי כך יותר open minded מכל השאר, או הניו יורקרים או הנה. יש משהו יותר מזה, ולאט לאט התגבש אצלי איזשהו מודל, שבעצם אומר את הדבר הבא. שאנשים מגדירים את עצמם על פי איזושהי הערכה של ה-risks ו-opportunities, של סיכונים והזדמנויות שלהם. ואנחנו עושים את זה באופן מאוד אינטואיטיבי, עוד פעם, בדרך כלל זה לא שכל אחד יש כזאת מפה ששם הוא מסמן איפה הוא עומד כל יום, אבל זה יושב לנו בראש. דרך אגב, אנשים עושים את זה באופן מאוד מאוד אינטואיטיבי, כנראה אפילו מבלי שהם אי פעם שמעו על המונחים האלה של risks and opportunities, פשוט עושים את זה. ושאם אתה מסתכל על הרצף הזה שבין שבין גלובליזם ללאומיות, אז המקום שאנשים ממקמים את עצמם מאוד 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 מושפע מהדבר הזה. למשל, אני אתן לכם רגע דוגמה שדווקא לא קשורה רגע ללאומיות של הפגיעים, שעושים סקר גלובלי, איפה אנשים ממקמים את עצמם, אז מי המדינה ששם יש את הגלובליזם הכי מובהק, מי שיכול לנחש? מי? אין סיכון בה, אני חושב את זה. מי? לא. לא. מה? לא רחוק דרך אגב. גאנה. גאנה היא המדינה. למה? כי רוב האנשים בגאנה רוצים בסופו של דבר לראות את עצמם מסוגלים לעבור למקום אחר. זאת התשובה האמיתית. לכן ששואלים אותם מה הזהות שלהם, הם פה. לעומת זה, אם אתם מסתכלים, נאמר, מדינה מאוד מעניינת כמו גרמניה, שהייתה, לפחות ככה היו עונים, נאמר, פה, אף פעם הם לא היו פה, היא כבר יושבת מאוד חזק פה. ובאירופה התנועה היא די חזקה לכיוון הזה, באפריקה דרך אגב, התנועה היא די חזקה לכיוון הזה, וזה לגמרי רציונלי. זה לגמרי רציונלי. עכשיו, לתוך זה כמובן נכנסים עוד פרמטרים, אני לא אתן פה את כל הצ'ארט כי זה ייקח יותר מדי זמן, אבל מה שחשוב להגיד זה שההחלטה איפה להיות מסתבר, היא לא לגמרי נתונת הקשר והיא לא לגמרי נתונת רציונליות. אז רגע, מה קורה לאלה הבנו? הם פשוט חושבים שיהיה להם יותר טוב במקום אחר. דרך אגב, הדבר הכי יפה בעניין זה שרוב האנשים האלה לא טועים. לרוב האנשים בגאנה כדאי לעבור לנורווגיה. ברור, נכון? הם לא, הפרספשן הם, הוא לא מוטה, הוא לא טיפשי, ולמרות שרוב האנשים בגן, כל מה שהם יודעים על נורווגיה, זה שהיא בצפון וקר שם, הם בהחלט מעריכים שלהיכנס לחברה כמו נורווגיה, ישפר את איכות חייהם באופן דרמטי. ואנשים דרך, כמו שאנחנו רואים בהגירה שחוצה את הים התיכון, אנחנו מוכנים לסכן את חייהם, בטח כדי ליצור לעצמם את האופורטיוניטי הזה, כי פה אם דרגת האופורטיוניטיז שלהם פה היא, לא יודעת מה, F, לא יודעת, 2, הם חושבים שהם יגידו לנורווגיה, הם לא משלים את עצמם דרך אגב שהם יהיו ב-10, אבל הם יהיו ב-4, וזה
שינוי מהותי. אז יש פה בעולם המתפתח גל גדול של טענות או תמיכה בגלובליזציה. לעומת זה בצד השני, באותו כנס שהייתי עכשיו בקולומביה, היה דיון מעניין על דנמרק, על איך דנמרק הולכת להיות המדינה הכי קשוחה בנושא הגירה. לא, יש כאלה יותר קוראים. There's always someone worse. אבל למה? מה אומרים הדנים? הדנים שיושבים פה, וקודם בניחושים, דנמרק קצת חשבו שהם שם גלובליזציה, כי הם כאילו נראים סקנדינבים ובלונדינים וזה, אז הם בטח גלובליסטים. מה קורה בדנמרק? הדנים אומרים, לנו יש מדינת רווחה, אנחנו משקיעים בה, אנחנו עושים הרבה כדי לשרת את האזרחים שלנו, אנחנו לא מוכנים שמישהו יבוא וייכנס לנו פה באמצע. אז אם פה מחפשים הזדמנויות, פה מחפשים לצמצם סיכונים, וכאן עולה עוד דבר אחד שתכף אני אדבר עליו, עולה הנושא הזה של אמנה חברתית, שתכף אני אגיע אליו, עוד שנייה. אז הזירה הזאת, כמו שהיא הולכת ונעה, ועוד הפעם, בתוך כל זירה כזאת יש תת זירה, ואנשים יכולים כמובן לעבור ממצב למצב, כשהם קוראים את המציאות סביבם. מה גרם בכל זאת למהלך הזה? רוב האנשים, אני לא עושה עוד שאלון, כי אין לי הרבה זמן, יגידו הגירה. אבל עכשיו אני אשאל אתכם, מה האחוז של אוכלוסיית העולם שהוא מאגרים? אנשים שלא, חיים לא במדינה שהם נולדו בה? 2%. הלאה. 5%. 0.6. השאלה לא לגיטימית. למה? בגלל שאם את לוקחת מדינות כמו סין או רוסיה, ששם הגירה לא ידועה לנו, ואת לוקחת את ומשווה את כמות המאגרים מול כל אוכלוסיית העולם, אז ברור שהאחוז הזה הוא מצטמצם. אבל אם תקחי את כמות האוכלוסייה שאליה המאגרים נועים, לעומת כל אלה שנכנסים, אז האחוז יהיה הרבה יותר גדול. אתה צודק, אבל קודם כל, אתה צודק, ותכף אני אגיע לזה, זו נקודה מאוד טובה. אבל הניחוש שלכם היה נכון, קצת פחות מ3% מאוכלוסיית העולם היא מהגרת. זאת אומרת, התחושה שגלי הגירה, אפילו באירופה דרך אגב, יש ערים מסוימות, תת קבוצות, זה כמו תגיד כך. אני הבנתי מה האחוז הכולל. אם בכפר שלי יש 80% מהגרים, זה לא מעניין אותי שבכפר... אז זה כן רלוונטי ולא רלוונטי, דרך אני אגיע למקום שזה כן רלוונטי. אבל זה נכון שהחוויה, אתה מגיע לשכונות מסוימות בפריז או למקומות במלמה, בשוודיה, 80% מהגרים, אתה מקבל תמונה מוטה של הדברים. אבל ההגירה זה לא הדבר היחיד שמשפיע על זה. כי היו שנים, ואירופה היא דוגמה מאוד מעניינת בעניין הזה, היו שנים שהגירה נתפסה דבר טוב. אירופה רצתה מהגרים, אירופה יודעה דרך אגב שהיא צריכה מהגרים. אירופה מזדקנת, אירופה מתרוקנת. בכל זאת חל שינוי, ואני מייחס את השינוי הזה לתהליך כלכלי חברתי שקרה, שמיוצג בצורה הטובה ביותר, עכשיו זה הוא נהיה מאוד פופולרי, יש משהו שנקרא The Elephant Curve, תוואי הפיל עכשיו, למרות שאני 10 שנים שנקר, אני לא יכולה לצייר שום דבר, אז אל תתייחסו אליי מאוד ברצינות, אבל ה-Elephant Curve הזה נראה ככה, זה הכי טוב שאני יודעת. זה, הוא מייצג את הדלטה בהכנסה של אנשים על פני שנים. על הדלטה, אם זה ירד או עלה, אוקיי? לא הכנסה נומינלית, אלא כמה זה השתנה. ומה שאנחנו רואים זה העובדה הזאת. לעולם השלישי הגלובליזציה עשתה טוב. כשברק אובמה עמד על הבמה ואמר, רוצנו למעלה ממיליארד אנשים מעוני, הוא לא טעה. אנשים פה שהרוויחו דולר או חצי דולר, מרוויחים אולי היום $3, והם בהחלט נמצאים בצמיחה. הקבוצה הזאת, שאנחנו גם מכירים אותה, זה האלפיון העליון, מה שאנחנו קוראים, האליטות שמדברים עליהם כך הרבה, הם חוו צמיחה באמת באמת מעל לכל המצופה, אפילו מעל הציפיות שלהם. באמצע יש את הקבוצה הזאת, שהיא המעמד הבינוני של המדינות המתפתחות, שבמשך, בעצם משנות ה-80,
המפותחות. אמרתי הפוך? סליחה. כן. אז אם זה העולם המתפתח, זה העולם המפותח. זה מעמד הביניים. שבעצם חווה שחיקה במעמדות. זאת אומרת, כשאנשים האלה אומרים, מצבנו רע יותר, אתם יודעים, אלה שאוהבים להגדיר אותם כפופוליזם, הם אומרים, מה זה פופוליזם? פופוליזם זה התרפקות על העבר. פעם היה עבר, glorious past, ועכשיו יש איזה מין בריחה מהמציאות העכשווית, למטרה שכאילו לחזור לאיזה משהו מדומיין. שום דבר פה לא מדומיין. זה בעיניי הדבר הכי חשוב להבין. הצניחה הזאת לא מדומיינת. האנשים האלה חווים את התהליך של השחיקה, שאנשים האלה שהסבירו להם שגלובליזם זה אחלה, לא ראו אותה. אז אני מבין, זה לא כל מעמד הביניים. הערים הגדולות זה גם מעמד הביניים. זה מעמד ביניים מסוים במקומות מסוים. גם בערים הגדולות, השכר הממוצע של מעמד הביניים נשחק. ועדיין, אבל יחסית, בתוך הערים הגדולות, כיוון שיש אוכלוסיות יותר משכילות וכו', וכיוון שכל העניין הזה הוא תלוי השכלה והזדמנויות, וכיוון שבערים הגדולות גם אם השכר נשחק, יכולת לעבוד בעוד משרה, יכולת לעבוד בעוד חצי משרה, אז השחיקה של מעמד, ועוד פעם, זה לא גרף שאני, זאת אומרת, לא, המחקר הזה הוא מחקר של אדם בשם מילנוביץ', הוא לא עושה את ההבחנה הזאת, אבל אני רק אומרת שכשאתה מסתכל, אתה רואה גם בתוך הערים הגדולות, המעמדות לא, כשבודקים אותם במונחים כלכליים, לא נחתכים לפי גיאוגרפיה, אבל ברור שאם אתה איבדת מקום עבודה בארקנסו, או איבדת מקום עבודה בניו יורק, המשמעות היא אחרת. היכולת שלך להשתקם, למצוא דברים, אז בתוך הערים הגדולות עדיין יש תחושה של opportunities. בתוך ה-wasteland הגדול, התחושה של הריסק עולה, והתחושה של לא רק אני מצטערת על המילה תחושה, המציאות של הריסק עולה, והמציאות של ה-opportunities יורדת, ואולי הדוגמה הכי כאילו נחמדה לראות את זה, אני לא יודעת מי מכם ראה את הסרט הזה, שנקרא עירום בנורמנדי, שהוא כאילו סרט על עירום, אבל הוא לא. הוא בעצם סרט על ייאוש של אנשים שפעם גידלו פרות ונתנו להם המון תמיכה כדי שהם ייצרו חלב, ופתאום אין להם מה לעשות, והכפר שלהם ריק, והצעירים עוזבים, ואין opportunities בכלל. והרעיון הזה שהם הצטלמו ברום כדי שמישהו סוף סוף ישים לב אליהם, מראה כמה הייאוש הוא עצום. והמקומות האלה הם באמת מייאשים, וזה המסע הזה שעשתה ארלי הוכשיילד, ב-Strangers in the Own Land, של אנשים שבאים ואומרים, שלושה דברים שלא היינו יכולים לשער אותם, אני לפחות, אני לא אדבר בשם כולכם, אבל אם מישהו פה מרגיש שהוא ידע את זה קודם, שיצביע. אחד, הילדים של האנשים האלה עניים מהוריהם. יש עכשיו דוח גדול של מקינזי, איך אתה יודע שמשהו מצליח? מקינזי כותב על זה דוח, אז זה אומר שזה כבר הגיע להיות מיינסטרים. יש דוח של מקינזי שנקרא Poorer than their parents. הדורות שלנו, אני כבר די קשישה כפי שאתם רואים, ההורים שלי היו פתוחים שמצבי יהיה יותר טוב ממצבם, הם גם צדקו, סטטיסטית עוד הפעם. אנחנו, לא יודעת, פה יושבים כמה אנשים בגילי עם הילדים שלהם, אז אני לא יודעת, אנחנו חשבנו שהילדים יהיו בסדר, הדורות הבאים יודעים שהילדים יהיו יותר עניים מההורים. הצמיחה נגמרה. פרח משפחתי זה הדור. פרח משפחתי, כן. עכשיו, אז זה דבר ראשון. הדבר השני, שהוא גם מתחיל להיות מאוד משמעותי, זה שתוחלת החיים בארצות הברית ירדה. לא שיערנו שיכול להיות מצב שבארצות הברית, אבל גם במדינות אחרות, תוחלת החיים תרד. הלו, בכלל, הליברליזם היה לו איזה מהלך כזה של אקסטרפולציה כזאת. הכל יעלה, הצמיחה תעלה, הבריאות תעלה, הכלכלה תעלה, אולי העולם מתחמם, זה נראה הדבר הכי מציק. אבל כל השאר יהיו ככה, כלפי מעלה. מה? כן, זה הפרוגרס, הכל יהיה יותר טוב. ופתאום מסתבר, לא, לא, לא. להרבה אנשים, יש הרבה אנשים בפלטו, ויש הרבה אנשים שתודעה שלהם היא כזאת. המאבחן הראשון בין האנשים שבאים ללאומיות, לגלובליזציה, זה איך הם רואים את עצמם ואת הסיכויים שלהם ואת הסיכונים שלהם. אל זה נכנסים כל מיני פרמטרים נוספים, כמו פסימיות ואופטימיות, אמונה בממשל וזה, אני לא יכולה להכנס לכל הפרטים האלה. מה זה אומר? רגע,
האיכות של השירות הבריאותי שהם מקבלים יורדת, והתמיכה שלהם בכל תוכנית שתציע להם בריאות יורדת כאן. נכון. ואני אגיד לך, אני תכף אגיע לזה. למה? אולי כיוון ששאלת, למה? כי הם, וזה, פה אני מגיעה רגע לאמנה החברתית. כי הם איבדו אמון שהמוסדות שהם תומכים בהם, ייתנו להם את השירות הזה. ונוצר פה איזה מין אוברלאפ כזה, בין ייאוש קיומי, בחלק מהמקומות זה ממש ייאוש קיומי, לבין תחושה שהמדינה לא מתפקדת ולא נותנת להם את השירותים, ולכן בעצם רוב ההצבעות שאנחנו רואים עכשיו הן הצבעות מחאה, זה לא שבאמת אנשים חושבים שטראמפ הולך עכשיו לבנות National Health Service. הם רק רצו להגיד מה שאמר האיש למייקל מור ברחוב, תעצור, אתה טועה, אתה מביא עלינו אסון, תקשיב רגע למה שקורה. עכשיו השאלה איך זה, מה יקרה בבחירות הבאות, דרך אגב שאני מנבא, אמרתי שאסור, אבל בכל זאת, שטראמפ יבחר בהם, תכף אני אסביר גם למה. אני חושבת שמה שקורה, שאנשים מתחילים להבין את ה, קודם כל את המצב הקיומי הזה. מה היה הפרמטר השלישי? סליחה? מה הוא הפרמטר השלישי? אחד, עוד לא הגעתי לשיחה. Poorer than the children. סליחה, poorer than their parents, sorry. שתיים, העניין של תוחלת החיים. ובאמת התחושה שהמדינה היא מתפרקה, האמנה, הקרוס-קלאס קואלישן, הברית העל-מעמדית הזאת התפרקה, ולאליטות לא אכפת מהם. ולכן התחושה הזאת שאי אפשר לסמוך על הדמוקרטיה, כי האנשים האלה שאנחנו בחרנו אותם, הם לא משרתים אותנו, הכעס העצום כלפי האליטות, אתם יודעים, עכשיו בהפגנות של בצרפת, של האפודים הצהובים, עלתה איזה מין דרישה שהיא נראית הזויה, כאילו יש כל מיני דרישות על מיסוי וכל מיני דברים שהם נראים לגמרי לעניין. אבל יש דרישה לפרק את ה-ENA, שזה המקום ששם חינכו את האליטה הצרפתית, שממנה יצא כל הממשל הצרפתי. למה? כי אתם מעלתם בתפקיד שלכם כאליטה. והטענה שלי, שמעלנו. התפקיד של אליטה הוא לשמר את עצמה. האליטות לפחות מכרו להמונים את הסיפור שהן אליטות מניקות, שהן אליטות, דרך אגב, משרתות, שהן אליטות שבאות, דרך אגב, זה בסדר לשרת את האינטרס שלך, אף פעם אליטות לא ויתרו על האינטרס שלהם, אבל הן ידעו להיות מספיק נדיבות כדי שאחרים ירוויחו גם. לא צריך שכולם ירוויחו. הטענה שלי שהקרוס קלאס קואלישן לא היה בנוי על זה שכולם ירוויחו אותו דבר, אבל תמיד החלשים גם ירוויחו משהו. וכשהניאו-ליברליזם הפך להיות לגמרי ברוטלי, דרך אגב, שזהו, כל התהליך הזה, ואין לי זמן לדבר על זה, כי אני רואה את השעון, עובר דרך מהלך של פירוק, שהגלובליזם הופך להיות מגלובליזם של מדינות, שחוברות אחת לשנייה לתהליך גלובלי, לגלובליזם של אינדיבידואליזם, של אינדיבידואלים, של אנשים, בעצם האמנה החברתית מתפרקת, רוב האליטות, כולל עוד פעם, אני מדברת על עצמי, אבל נראה לי שכמה מהאנשים בחדר יסכימו איתי, איזשהו מיאוס בעניין הלאומי. בואו נדבר אנגלית, בואו נהיה גלובליים, בואו נפתח לעולם. האמירה הזאת היא מאוד מאוד אטרקטיבית, היא נראתה גם מאוד נורמטיבית, נכון, אין גבולות ואין רעיונות, כאילו, אתם כולנו זוכרים, אנחנו אנשי שנות ה-60, זוכרים את הימים שכולם המהמו את אימג'ן כזה החזון העתידי, ומישהו כתב פעם ביקורת על אימג'ן, ודרך אגב, זה סיפור שלא ידעתי אותו עד שכתבתי את הספר, ולמדתי את הסיפור לאשורו, שבזמן שג'ון לנון כתב את אימג'ן, הוא עסק בלקבל ויזה אמריקאית, כי הוא רוצה לעבור לגור באמריקה. התחושה הזאת שהכל פתוח והכל זה, בסוף משרתת קבוצה מאוד קטנה. וכשהקבוצה הזאת פתאום, הדברים שהיו הכי חשובים, התרבות, השפה, היכולת לבנות איזושהי חברה קוהרנטית, שזה מה שמדינת הלאום עשתה דרך אגב, בהצלחה פנומנלית, הפכו לנטל, כשהם הפכו לנטל על האליטות, התחילה ההתפרקות, חברו את זה רגע לליברליזם הנאו-ליברלי שאומר, המדינה, מי צריך את המדינה הזאת? המדינה היא נטל, מדינה דקה, פחות התערבות, פחות זה. ותראו איך נוצר הבור הזה שלתוכו תובע
מעמד הביניים משנות ה-80. לא אתמול, לא משלשום, זה לקח להם הרבה זמן להתקומם. אבל התהליך הזה הולך וצובר תאוצה וצובר תאוצה וצובר תאוצה, ואנחנו רואים פעם אחרי פעם קולות שאומרים, האליטות לא משרתות את התהליך של הצמיחה הלאומית, הסולידריות נשברת, איכשהו זה עובר מעל הראש. ומה שקורה עכשיו זה איזשהו תהליך של התפכחות. עכשיו, שלוש מילים כדי שיהיה קצת זמן לשאלות, ללאן אני חושבת שזה יכול להוביל, כי עכשיו שנתתי את ההרצאה הזאת בקולומביה, היה ויכוח אם אני אופטימית או פסימית, מעל הראש שלי. אז אני באמצע. קודם כל, אני חושבת שלהכיר בתופעה ולהכיר בתהליך הזה, ולא לחשוב כל הזמן שכל האנשים האלה הם פשוט מטומטמים, סליחה, אז זה דבר נורא חשוב. אני אחד הספרים שמאוד השפיעו עליי מעבר לספר הזה של אלי הופשטייל, זה ספר של אדם שקוראים לו די-ג'יי ונס, זה מישהו שבא מקנטקי מההילביליז, שהגיע לייל וכתב ספר על חייו, והוא כותב, אנחנו נהיינו הקבוצה היחידה באמריקה, אנחנו גברים לבנים, הילביליז וכולי, שאין להם יותר הגנה. שאותנו אפשר להשפיל, עלינו אפשר לצחוק, אף אחד לא מקשיב לנו, כשאנחנו אומרים משהו, אומרים לנו, טוב, נו, אתם או הילביליז או רדנקס או וואטאבר. ואני מביאה בספר סיפור שסיפר לי חבר שלי, שהוא עורך באוקספורד של עיתון על אסתטיקה, והם קיבלו מאמר על בדיחות פוליטיות. והמאמר נפתח בבדיחה הבאה. למה סטיבי וונדר לא יכול לקרוא? בגלל שהוא שחור. אז הם החליטו שזה גזעני, והם לא יכולים לשים, למרות שזה מאמר על בדיחות פוליטיות גזעניות, הם לא יכולים לשים. אז איזה בדיחה הם שמו? שאיש אחד היה צריך השתלת מוח, והוא בא לרופא, והרופא אומר, אין בעיה, אני אשתיל לך מוח, יש פה שני מוחות, אתה יכול לבחור, אחד של רדנק ואחד רגיל. המוח הרגיל עולה $5,000, והמוח של הרדנק עולה $10,000. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, because it was never used. זה היה בסדר לצחוק. אוקיי, זה הטענה הזאת של הזלזול בקבוצות האלה מביאה שינוי מהותי. מהותי, אני עוד לא יודעת כמה מהותי, כי it happens while we're talking, כן? של איך נראית הפוליטיקה. תסתכלו מה קורה למפלגה הדמוקרטית בארצות הברית, שרצה שמאלה בנדיבות. זה לא כבר הילרי קלינטון שמצטלמת עם כל הכוכבים. אני, שכל כך הרצתי את ברק אובמה, כשראיתי אותו יום אחרי שהוא גמר את הנשיאות, שט שם על איזה סירה, עם מי זה היה שם? עם ברנסון. אמרתי לעצמי, וואי, כמה הייתי עיוורת. וזה נגמר העידן הזה. עכשיו כולם עושים מימון המונים, ואף אחד לא רוצה להזדהות עם העשירים, וכולם מדברים אחרת, לא יודעת מי... זה לא נכון, הוא עשה סקי, הוא לא שמע. מה? הוא התחיל את הקמפיין שלו במסיבת נכון, ונראה מה יקרה עם זה, אבל תסתכל כל שאר המועמדים, באמת ביידן הוא האולד סקול עוד, אבל כל שאר המועמדים, יש שם... צריך להסתכל על הדמוגרפיה. סליחה? צריך להסתכל על הדמוגרפיה. אני לא יודעת... לזכור שזה אנשים האלה שהם כאילו כל התלמישהם, לפני זה זמן לא רב, הם הסביעו פעמיים של ברק אובמה. נכון, והוא יחזב אותם, ולא במקרה. הוא יחזב אותם? לא, ולא במקרה, אני אומרת, התהליך הזה שאובמה וקלינטון וכל החברים הטובים שלנו, וקורה גם באירופה, קרא לאנגלה מרקל וקרא למקרון שעכשיו עובר טרנספורמציה בתוך שבועות ספורים כדי למצב את עצמו מחדש, הם לא ראו את זה, או סירבו לראות את זה, או התעלמו מזה. אפשר השינויים שבסוף קורים בגלל משבר, ונדמה לי שעל זה אין ויכוח, משבר חוסר אמון עצום במנהיגות הפוליטית, תחושה שהאליטות, זה לא שהן משרתות את עצמם, שהן עברו את גבולות הטעם הטוב. בדיוק התמונה הזאת עם ברנסון היה בעיניי, לעבור את גבולות הטעם הטוב. מתחת הכותרת דרך אגב היה אובמה אומר, מעכשיו אני אתן הרצאות $400,000 על ההרצאה, ואני אקבל $12 מיליון על הספר שלי ועוד... ועל כן הם בחרו מישהו שסבל הטעם. הם בחרו מישהו שאמר לכולם, בלי לדבר גסויות, כי כשמדברים עליו, אבל מישהו אמר לכולם, סליחה,
אנחנו נצא נגד, אני מוכן לצאת נגד האליטות האלה, אני לא שייך להם מכל מיני סיבות, דרך איך, כמו, בדיוק כמו שבגין הצליח להיות מורוקאי, טראמפ הצליח להשתייך להמונים הנפגעים. זה שאלה שצריכה להטריד אותנו, איך אנשים מצליחים לקבל את הטייטל הזה. אבל גם הוא, וגם שם, וצריך להגיד דבר אחד, ובזה אני אסיים, כי הזמן רץ, בסוף שמסתכלים על מה קורה, הדברים משתנים במהירות די גדולה. ואולי הדוגמה הכי טובה, בא ממקום בכלל לא רלוונטי כל מה שדיברנו עד היום. באיזה אירוע אחר, ולא חשוב באיזה נסיבות, אני יושבת באיזה דיון, על מדינות מיסוי בינלאומית. בתוך שנה, מדיניות המיסוי הבינלאומית השתנתה דרמטית, לטובת השקעה, זאת אומרת, מס במקום שבו אתה מייצר, מניעת מקלטי מס, יציאה נגד החברות הגדולות. עכשיו הם ישבו שם כולם, אנשי רואי חשבון, וכל מה גם הסתכלו על הסעיפים, ורק אני הסתכלתי והתבשמתי עם זה, ואמרתי, איזה יופי, איזה יופי, אמרו, מה את כך מאושרת? אמרתי, לא, זה לא מפה, זה בשביל משהו אחר שאני עושה. אתם הייצוג האמיתי של מה שקורה. העולם הולך להשתנות, אם רוצים להיות חלק מהגל הזה, ואני חושבת שצריכים להיות חלק מהגל הזה, כי אני חושבת שמה שקרה לנו פה הוא איזשהו סוג של טעות, שאולי אנחנו מתעוררים ממנה ואולי לא ברגע הנכון, צריך להבין שהדאגה למדינה, כן, אמריקה פירסט, ואנשים, מדינות ידברו על עצמם, אנחנו קודם כל דואגים לאזרחים שלנו. זה היה דרך אגב היסוד של החוזה החברתי. החוזה החברתי הוא לא גלובלי, החוזה החברתי הוא זה מה שהדנים אומרים. לנו יש חוזה חברתי, אנחנו חתמנו אותו בינינו לבין עצמנו, אנחנו עובדים עליו דורות רבים, אנחנו לא פותחים אותו לכל מי שרוצה לבוא. למה? כי זה מה שהסכמנו בינינו, וככה נבנתה הדמוקרטיה שלנו. החבירה של זה עם לאומיות מקומית, לדעתי תשנה, גם את איך שמדברים, גם את איך שכותבים, וגם את איך שפועלים פוליטית, וזהו, נגמר לי הזמן. כן. אוקיי. ואם הבנתי נכון מה שאת אומרת, קצת ביטלת את ההשפעה של זה בגלל שאני חושב שזה לא, אמרתי שזה לא הגורם, בדרך כלל אומרים שזה הגורם הדומיננטי. כשום דבר אחר לא קרה, פתאום באו אנשים. אני אומרת, מעבר לזה קרה העניין הכלכלי. אני רוצה לומר משהו. מבחינה היסטורית, הרעה במצב הכלכלי של אנשים בכלל ושל מעמד הביניים בכלל, באה בדרך כלל יד ביד עם עיבוד אמון באליטות, עם סנופוביה, נכון. עם אנטישמיות, ועם עליית סנטימנטים של לאומיות. נכון. זה קרה גם בשנות ה-30, זה לא שזה לא היה קיים במאה ה-20. נכון. ואם תסתכלי, כן, זה 3%, ואני עוקבת הרבה אחרי טראמפ ובכלל, ואחרי הספיץ של הפליטים, והררי הפרשנות של ה-CNN על כל מילה שהוא אומר, בין היתר שהוא אמר נשיונליסט, למה הוא מתכוון. כן. ואם תבדקי, אני לא בדקתי את זה, אבל אני חותמת על זה, שאם תבדקי כמה מתוך הדברים שהוא מקשקש לך, שאני אומרת את זה ככה, מדברים על הקרוון, על הוול, הוא עשה שאדון לממשל בשביל זה, זה יהיה הרבה יותר מ3%. לא, אני לא, אני... וזה בדיוק הפופוליזם, והמשקל של הפליטים הוא יותר מהמספר שלהם, הוא המשקל הסגולי של זה, ודווקא בגלל שעושים בזה שימוש פופוליסטי. אז קודם כל, אתה יודע, אני לא טענתי, טענתי ש3% מהאוכלוסיית העולם הפליטים, שזה לא 3% מההשפעה. יש לזה השפעה גדולה. אני חושבת שאם הייתה תקופה של פריחה כלכלית, אם היה חוסר בידיים עובדות, אם אנשים היו מסתכלים קדימה ואומרים, העולם צומח ואנחנו צריכים להביא לפה עוד 10 אנשים, כמו שגרמניה בזמנה קיבלה את הפליטים הטורקים. הם רצו לגדול, הם רצו עבודה, הם רצו עבודה זולה. אתה מסתכל לך, כשאתה חי בעולם, שאתה חושב שהולך להיות חוסר כלכלי, משבר כלכלי, אין עבודה, אז זה מאוד משפיע, ואמרת את זה, וזה נכון. הדבר השני שצריך לזכור אותו, זה שהקבוצה הזאת, שאני קוראת להם הפגיעים, ה-vulnerable, כשהם צריכים לפתח שפה לעצמם,
אחד הדברים שהם מוצאים זה שאין להם כל כך איך לדבר על עצמם. כי מה הם? מי הם בכלל? אין להם שום הגדרה לגיטימית. בניגוד נאמר ללאומיות הקלאסית שאנחנו המדינה ואנחנו התרבות ואנחנו נושא הדגל וכו', הם בדרך כלל בהיעדר מיקום גיאוגרפי מוגדר, אז הם לא קוויבק נאמר, בהיעדר תרבות נפרדת, בהיעדר מנהיגות מקומית, הם מגדירים את עצמם כלפי האחר. ולכן הדברים האלה משתלבים מאוד עם שנאת האחר. הפגיעים, אם הם חלק מהרוב, וזה הדבר המעניין, כשהם מצליחים להגדיר את עצמם, הם מגדירים את עצמם על ידי זה שהם אומרים מי הם לא. וזה כמובן משתלב עם שנאת מהגרים ועם שנאת אחרים, זה לא חייב להיות מהגרים, זה יכול להיות גם אנשים שחיים באמריקה הרבה דורות, אם הם מגדירים את עצמם באופן אנטגוניסטי. אז כמובן שהדברים האלה הם לא חדשים. מה שמעניין זה פשוט שהם חוזרים, חשבנו שהם נעלמו, והופ, הם באו חזרה. ועכשיו השאלה אם אנחנו צריכים להגיע עד הקצה המר כדי לחזור חזרה, או שיש לנו בכוח ההבנה שלנו איזה שהם כלים לעצור רגע קודם ולהתחיל לטלטל את הקונטיניום הזה כדי שהדברים יהיו קצת יותר מאוזנים. כל מה שאני אומרת זה, לפני שאנחנו לא צריכים להגיע עוד פעם לקטסטרופה עולמית כדי שנבין שעשינו משהו לא נכון, כדאי שנבין את זה קודם וננסה לעבור קצת אחרת. כן. אם היית בארצות הברית וניסית במליה שהיית בה להגיד משהו חיובי על טראמפ, אני כל הזמן עושה את זה, זה חוויה מדהימה. אבל קודם כל יודעים שזה את, אוקיי? אבל אני מניח שבפעם הראשונה שאמרת את הדברים האלה, את התחלת להבין את המשמעות הסוציולוגית של אותה אליטה ש... לא מוכנה שהיא לכאורה open minded, אבל זה בלשון של 1984. היא בכלל לא open minded. היא מאוד מאוד סגורה בפרדיגמה. אני למשל לא מכיר הרבה אנשים שהם open minded לדאעש. לדאעש. האם זה אומר שלעצמו שאנשים האלה סובלים מאטימות אינטלקטואלית? אני רוצה שלא נמהר להגיד שאם אנשים מתעסקים לזה אוטומטית, האליטה, אולי אליטה יש בעיות. אני מדבר על אליטה שנמצאת בערים הגדולות, גם בתל אביב, גם בניו-יורק, ואתה תנסה לדבר שם מילה שהיא חורגת מהפרוגרסיביות, אתה תחטוף על הראש ואנשים לא יתחילים. רציתי לשאול, את חושבת שהכניסה של מפלגת העבודה זה קשור להשתלטות? אוקיי. הכניסה של מפלגת העבודה זה בעצם מה שכתבת עכשיו? אני חושבת שבמובנים רבים כן. אני חושבת שבמובנים רבים כן. אם כי אמרתי, בישראל, לא, אם כי אמרתי, אני אגיד על זה שתי מילים על ישראל, ואני אומרת זה נורא בזהירות, כי כאילו, א', פה יש לי מלא אחריות, אני אומרת שכאן אני כאילו, לא יודעת, יש לי תחושת, אני בן אדם רגשות לאומיים חזקים, ואני מרגישה שיש לי הרבה אחריות כאן. אני חושבת שכן, אני חושבת שהעניין הדתי, בכלל החלוקה, ההתפרקות של ישראל, כמו שריבלין קורא לזה, לשבטים, היא מעבר לעניין כלכלי. יש פה משהו מעבר לזה שצריך להבין אותו. אני אגיד על דבר שאולי, ואני אגיד על זה רק שתי מילים, אני חושבת שהפתרון בסוף יהיה בכיוון הלאומי ולא בכיוון האנטי-לאומי. בסוף אנחנו צריכים לחזור לשפה הזאת. פעם, לפני המון שנים, שעוד הייתי חברת סגל פה בתל אביב, כתבתי מאמר שהוצאתי אותו עכשיו וקראתי לו מפלגת שמאל שקוראים לה מולדת. מולדת. וכל הזמן אמרתי, זה היה המאבק שלי בשלום עכשיו, תמיד הייתי אומרת, ואני הייתי הכי שמאלני בשלום עכשיו, גירשו אותי משלום עכשיו על שמאלניות. אבל הייתי אומרת, כשיגרשו אותי אני אלך עם הדגל. למה? כי אני מאמינה שאני מייצגת את האינטרס הלאומי האמיתי, ואני לא אוותר על זה, אפילו שכולם יגידו לי שמה פתאום, דגלים וזה, זה של הימין. וזה, יש משהו שעשינו, לא יודעת, יש איזו אינוחות עם הלאומיות שהייתה מאוד מקובלת בשנות ה-90, ובוא נגיד את האמת, כולנו נתנו לזה, כאילו, זה היה נוח, אנחנו כאילו... השמאל הישראלי הוא השמאל הכי שוביניסטי במדינות המדינות. זה נכון. זה שמאל קיצוני, ביטחוני, שוביניסטי, שמאמין בשימוש באלימות. הטענות שהימין משמיע כלפיו הן טענות מופרכות לאלה. אין שמאל יותר ימני מזה בעולם. אבל עובדה שבשיח, א', אתה צודק, וב',
בדיוק בגלל זה, זה כל כך מעצבן שאנחנו לא, שלא הצלחנו ליצור את התודעה הזאת. אולי הבעיה שלנו זה לא שאנחנו לא מספיק ימין, אולי הבעיה היא בעיה אחרת. לא, סליחה, אני לא אמרתי, אמרתי, אני הכי שמאל שיכול להיות, אני שמאלה מהשמאל. אני לא חושבת שהבעיה שלנו היא... אז גבי זה לא הייתה הבעיה. גבי לא הייתה הבחירה שלי, לא ניכנס, מה שנקרא, לא ניכנס לאנשים, אבל אביעד, הבעיה שלנו, הבעיה שלנו, סוף סוף נהיה מעניין, הבעיה שלנו היא שלא הצלחנו לשכנע, וזה אני חושבת אתה רואה בכל דיון עכשיו באירופה. אני חושב שהבעיה שלנו בסופו של דבר, באמת מעבר, יש הדברים האלה שלא, תראו פעם כתבתי את המאמר שנקרא, למי שכחנו להתחנכן הפעם. זאת אומרת, למי שכחנו להתחנכן הפעם? האם לא התחנכנו מספיק? למזרחים לא התחנכנו מספיק, כאילו לימנים לא התחנכנו מספיק, לדתיים לא התחנכנו מספיק, לימין לא התחנכנו מספיק. ואני אומר, באופן עקרוני, אם את שואלת, אם אני מסתכל על הדברים האלה באופן כללי, מעבר ל... ואני מסתכל על הדברים שלה, שהיא נגיד, יש בהם אלמנט אמריקאי מאוד חזק. גם באירופה, התמונה הזאת היא באירופה ממש זהה. בעיות של תוחלת חיים זה לא בעיה אירופאית, בחלק מדינות אירופאית. תלוי איפה. כמעט אין הגירה בכלל, כמה הגירה יש לפי לדעת כלום, הגירות למקומות האלה, הגירה בצרפת, שאומרים, בצרפת, יש כמה, בין 6-8%, אולי, אני לא בטוח, באמת אפילו זה... זה המון? כן, רגע, אביעד, אמרת לי, אל תשתל את פה לדיון, רגע, אבנר. אחר כך אני אענה לך על העניין של הגירה, כן. מה שמעניין אותי בכל הדיון שלך, בכל הצגת הדברים, שפתאום אני מוצא אותך שמדברת על לאומיות הרבה שנים, הולכת למקומות הכלכליים והחברתיים. אומרת, נכון, הרבה יותר כלכלי ממה שכתבתי זו, פעם. זו הסבר מרקסיסטי, זאת אומרת, את מסבירה את התודעה עצמך ההוויה. עכשיו, אני חושב שאת מצמידה יותר מדי בקלות בין מה שנקרא רציונליזם לבין הסבר כלכלי וחברתי. כי אפשר לומר שהבחירה בלאומיות היא רציונלית לא רק בגלל דברים כלכליים חברתיים. לגמרי. דברים אחרים שאת דיברת עליהם, אני חושב, תחושה של זהות, תחושה של כבוד. כעס על אליטו. בבקשה, לא גם השתייכות. עכשיו, כל הדברים האלה, אני חוזר לעניין של אירופה. באירופה הם מאוד שונים, כי אם אנחנו מסתכלים על הונגריה ופולין, שיש חזרה ללאומיות, הדברים הכלכליים והחברתיים לא משחקים בצורה הזאת. לעומת זאת, קטלניה, צפון איטליה, יש חזרה ללאומיות, אבל מסיבות אחרות, כי הם האליטה הכלכלית והם רוצים לשמור את זה לעצמם. אז אני רוצה להציע הסבר אחר לגמרי, לחזור להיסטוריה, בעניינים שלנו, למה זה קורה. אני חושב שאנחנו צריכים לזכור את הזמן שעבר מאז מלחמת העולם השנייה. גם. גם, אין ספק. השנייה... 30-40 שנה אחרי זה, בגדול הייתי אומר, חיסנו אותנו מה, נקרא לזה החיידק הלאומי, או מהתפיסות היותר פשיסטיות, היותר קיצוניות, ואנשים אמרו, אוקיי, בואו נלך לאירופה, נלך לדברים יותר, נקרא להם אוניברסליים, הדור התחלף. הלאומיות זה סוג של הזהות, את יודעת, זה טוב מאוד, הסוג שהכי תופס חזק מאז סוף המאה ה-18 והמאה ה-19, עידן של ההמונים, ופה אני פחות מסכים איתך לגבי העניין הזה שהלאומיות עלתה את כולם בצורה מסוימת ברמה הכלכלית והחברתית. להפך, אני חושב על צרפת של הרפובליקה השלישית, הלאומיות בעצם כיסתה על הפערים המעמדיים, כי אפשרה לומר לרפובליקנים, השמרנים והנאו-ליברליים של אז, לומר, תשמעו, כולנו שייכים לאותו הלאום, אז מה זה חשוב הבדלים המעמדיים? אנחנו יודעים שמעמד הפועלים, הצרפתי, המדוכא, נלחם בטובת הרפובליקה השלישית, מלחמת העולם הראשונה, בגלל התחושות הלאומיות שלו, בזמן שהפערים המעמדיים היו אדירים. זאת אומרת, הלאום יכול גם לחסות על פערים המעמדיים ולא רק להקטין אותם. אז אני חוזר לעניין האירופאי. יכול להיות שיש לנו איזושהי תנועה מטולטלת עכשיו בכלל, שעד מלחמת העולם השנייה, הלאומיות צמחה ובגדול, כי זה הזהות שלנו, והזהות שלנו גם אומרת, כמו שאמר קודם, להיות נגד הזרים, קודם כל זה אנחנו, ולאומיות זה חלק מהמשחק הזה של הכלה והדרה. לאט לאט הדברים האלה התרופפו, ועכשיו אנחנו חוזרים לתפיסות היותר מוקדמות, אמר חזרה לשנות ה-30. זה לא במקרה, זה לא רק שנות ה-30, זה גם המאה ה-19, כי זה הבסיס לזהות הקולקטיביסטית שלנו, ויש לנו כל מיני דוגמאות פרטיקולריות כאלה ואחרות, אבל מבחינה הזאת אני חושב שאנחנו על ציר היסטורי מסוים שאנחנו חוזרים עם העולם. השילוב שהיה ייחודי בהיסטוריה של המערב,
של סגסוג כלכלי שנובע מירידה דרמטית בהוצאות הביטחון במקומות מסוימים, בארצות הברית משהו אחר, ולבין הבייבי בום, כלומר, דור שלם של אנשים, משכילים, רבים וזה, זה נגמר. ויחד עם ההיגמרות של הדבר הזה, אנחנו נראה בדיוק את החזרה לתרגולות הקודמות, שזה התרגולות הרווחות. אז קודם כל התחלתי בזה שאמרתי שהפרק הראשון נקרא Never Say Never, ובדיוק מתאר את המטוטלת הזו. וכמובן שאתה צודק, אני לא יכולתי לדבר על זה, אבל בספר יש הרבה מאוד אזכור, גם לעניין של זהות, ושייכות, והמשכיות, וכל זאת אומרת, כמובן שהעניין הכלכלי הוא באמת העניין החדש שהכנסתי הרבה מעל למה שעשיתי בעבר, והוא מעניין אותי עכשיו מאוד, אבל המכלול של למה אתה משתייך הוא הרבה יותר גדול, החל מהאמנה החברתית וכלה בשפה ותרבות וכל מה שאנחנו יודעים שהלאומיות יודעת לעשות, דרך אגב לטוב ולרע. אני חושבת שאירופה עוברת תהליכים אחרים מארצות הברית, אבל יש המון דמיון שאתה מדבר עם הגרמנים, בגרמניה לדעתי קורה בדיוק התהליך שקורה באמריקה, כשזה עוד יותר מואץ בגלל מזרח גרמניה ומערב גרמניה, שאתה רואה איפה צומחת, אבל כשאתה מסתכל על המפות של ההצבעה, איפה צומחות הקבוצות הלאומניות, הייתי אומרת, לא לאומיות, חדשות, הן כולן באות מהפריפריה, הן כולן באות ממקומות העניים ביותר, המפות האלה הן ממש זהות. עכשיו, אני לא כך הרבה זמן, אבל אני חושבת שהלאומיות, נכון, היא לא נתנה שוויון חברתי, אבל היא נתנה מעמד פוליטי, היא נתנה אזרחות, היא נתנה סוג של גאווה, היא נתנה הרבה דברים, דווקא בגלל שאני מסכימה עם מה שאתה אומר, אני חושבת שאתה טועה. הלאומיות נתנה המון דברים שאנשים היו גאים בהם, נכון, היא לא נתנה שוויון כלכלי, היא נתנה המון דברים שלא היו לאנשים קודם, כולל חינוך ששנינו מכירים וכו'. הספר מתאר יותר במפורט איך זה התפרק, אבל הפירוק הזה, שאני מסכימה, אנחנו במטוטלת, וכמו שאמרתי עוד פעם, המטרה שלי היחידה היא, אם אני קצת רוצה להיות מגלומנית, זה להגיד לאנשים, רגע, לפני שהגענו, לא צריך להגיע עוד פעם לסוף כדי להבין שזה מסוכן. בואו נעצור את זה באיזשהו שלב ביניים. מכירת העבודה של קריסטוף גילי? לא. תסתכלי על זה, גילי מנבא את התהליכים האלה בצרפת, קריסטוף גילי. כן, גילי עשה עבודה יוצא מיד, כאילו בדיוק על הדברים האלה. איך כותבים את זה? כמו גווילי. איך כותבים את זה, אבנר? G-U-I-L-L-Y. G-U-I-L-L-Y. אוקיי, גווילי. אבל בכל מקרה מנבא באזורים הפריפריים בדיוק את התחושה, דווקא לא האזורים הכי עניים. זה לא באזורים הכי עניים. זה באזורים שבהם אנשים, הקבוצות שמרגישות מודרות לא מהעולם הכלכלי, אלא מהשיח הפוליטי באיזשהו אופן, מהשיח של האליטה, שהם חושבים שהאליטה לא כל כך בגלל שכל כך הרבה מהגרים, אבל שהאליטה, כשהיא בוחרת לתמוך במישהו, היא מזהה את עצמה עם זה שהיא תומכת במהגרים, היא אוהבת את המהגרים, והם מוצאים את עצמם, הם מוצאים את עצמם בחוץ. עכשיו זה בתוך עולם מאוד שונה מעולם האמריקאי, ארצות הברית היא מדינת עולם שלישי, כן, אבל נגיד, גם... טוב, כיוון שאחד, שתיים ושלוש, אני אקח את שלוש שאלות וזה, אני פשוט לא... זהו. אני צריכה ללכת לטקסט הזיכרון עם הנכד שלי ולהסביר לו פרקים בלאומיות הישראלית, הוא בן שש והוא נורא מפחד. כן, גם אני חושבת שזה מוגזם, אבל אני... יש לך חדות על הזעם, הזעם נגד האליטות. כן. אני רוצה לשאול אותך שאלה מלשנית. יש גם אובדן אמון בעצם בתהליך הדמוקרטי. נכון. אפילו אצלנו, רק 65% הם מאמינים באמת שהבחירות משקפות. מה אנחנו יכולים לעשות? יש משהו שאנחנו יכולים לעשות כדי לשקם את האמון של הציבור הרחב בתהליך הדמוקרטי? כן, אני אעשה כך פשוט כמה שאלות יחד, כן. לא, הדבר, תודה, הדבר, אחד הדברים שתמיד יש לי בראש של לאומיות, זה שזה באמת, קשה להגיד מה זה, ויש הרבה ויכוח על מה זה, אבל זה הפלטפורמה העיקרית שגרמה לעשירים לשלם מרצון, מיסים גבוהים, בשביל ה... זה לא הגדרה שלי, לא הגדרתי לאומיות, אבל אני לא מכיר, אין מדינה שהיא לא מדינת לאום שבה עשירים משלמים מרצון מסים גבוהים, יוח. הדבר שבכל זאת, הרבה פעמים מדברים על מלחמת העולם השנייה והלקחים הדברים האלה, יש פה, ויש איזשהו נעלם פה בדיון הזה, וזה קומוניזם. מה בשמאל הסוציאל דמוקרטי, בזמן שבין מלחמת העולם השנייה לראש את הקונצנזוס, אחד הדברים שגרם לא להפעיל את הפלטפורמות האלה שיביאו לתשלום מיסים יותר גבוהים, וגם ליצירה של אתוס משותף ואוכל משותף, אסתטיקה משותפת, כן? זה איזשהו
שחקן מתחרה על, על הרגשות והפעילות של המעמד העיניים. אוקיי, okay. כן. במושג לאומיות? אוקיי. במושג לאומיות, שיש לא מעט ויכוח סביב הסיפור הזה. לאומיות בסופו של דבר יוצאת איזשהו תוכן למרחב שבו אני נמצאת, לקבוצה שבו אני נמצאת, ושבה אני נמצאת. ומשהו בטבע, במה שאת תיארת, וכל מה שאלתי עצמי תוך כדי התהליך, יש פה איזושהי תופעה שהיא פסיכולוגית, אוניברסלית, שאפילו לא חורגת לאיזשהו מרחב גיאוגרפי, את רואה אותה. מתרחשת בעוד מרחבים, ללא תלות באיזו מדינה, באיזו מדינה, במדינה או אופי של מדינה. ואני תוהה אם זה, אם אנחנו מדברים פה על לאומיות, על, או על איזושהי תופעה אחרת לחלוטין של התכנסות, של פחד, של לאומנות, לא לאומנות, לאומנות כמושג של התכנסות ושנאת זר. טוב, יש עוד מישהו שנורא דחוף לו? טוב, כן. אני עסקת בזהות לאומית ברוסיה, ודווקא בפרויקט, זאת אומרת, בתקופה שאחרי התפרקות ברית המועצות, ובפרויקט של פוטין, שהוא לחלוטין פרויקט שמתכתב מול הגלובליזציה. זאת אומרת, כמעט כל מה שפוטין עושה זה אנטי-גלובלי. ואגב, אנשים שחזרו את עלייתו של טראמפ, פוטין היה אחד מהם, והוא גם אמר, אחד הדברים שהוא אמר, הוא אמר, אתם חושבים שאני התערבתי בבחירות? לא, לא, אני אמרתי נכון. אני הרגשתי את מה שקורה בחברה האמריקאית, ואני הלכתי על זה, כי האמנתי שזה יכול לקרות. כן. אז, ואחד הדברים ש... ככה, אחד הדברים הטובים, ולהסתכל על התהליכים האוניברסיטאיים, זה שכל שלנו 20 שנה של התנהלות. ושם אתה דווקא, כאילו, אחד הדברים שראיתי שקורה זה ש... וכאן זאת בעצם מגיע לשאלה, האם זאת באמת מטוטלת? כי ברוסיה של פוטין, אתה רואה שזאת בעצם לאו דווקא מטוטלת. הוא כביכול נלחם בגלובליזציה, או כביכול מביא את הלאומיות, אבל הוא גם מאמץ המון דברים. ואז השאלה היא, האם אנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו הולכים לאיזשהו מקום לאומי כזה, אבל איך יראה המקום הלאומי הזה? כי זה חשוב, כי זה חשוב לנו בשביל להבין לאן אנחנו, כאילו, שזה לא סתם מטוטלת, ואנחנו הולכים למאה ה-19. טוב, אז שאלות מצוינות, אני אנסה לעלות עליהן בחמש דקות. קודם כל, השאלה אם זה לאומיות או לא. תראו, אפשר להגדיר, גם על זה אפשר לעשות שיעור וסמינריון, כמו שאומרים, על מה זה לאומיות ולתת 20 הגדרות שונות. אני מגדירה בספר מה, איך אני משתמשת במושג, ובאמת אני מדברת על ההתכנסות הזאת פנימה, ואני מדברת על הצורך של אנשים להרגיש שהם נמצאים כחלק מאיזו יחידה פוליטית שיש לה משמעות, שיש לה המשכיות, שיש לה יכולת ורצון לדאוג לעתיד, שמשמרת משהו מעבר. הדברים האלה ביחד לחבילה הזאת, אני קוראת לאומיות, אפשר להתווכח כמובן על ההגדרה. אני חושבת, והשפה כמובן, השפה הפוליטית, הדיסקורס, לוקח את זה לשם, כי זה באמת, זה לא מקום... זאת הגדרה, אני חושבת, די אינטואיטיבית. אנשים ששואלים אותם, כשאומרים America first, ככה, זה לא מקרה שטראמפ אומר I'm a nationalist. גם הוא אוהב לעצבן, אבל גם זה כאילו, כן, אנחנו בעד עצמנו. אני זוכרת את זה, תוך כדי שקראתי, היה טראמפ יצא נגד הסכם פריז. הבקבוק שוב. יצא נגד הסכם פריז בענייני אקלים. תכף אני אחזור לאקלים, כי זה חשוב לשאלה שלך. ואז הוא אמר, הוא נתן איזו הרצאה בפיטסבורג ובנה על זה שאף אחד לא יודע מה זה הסכם פריז, ואמר, קלינטון חתם על הסכם פריז, הוא אכפת לו מהצרפתים, אני סומך בפיטסבורג. לא חושב שזה קשקוש גמור, כל הדברים לא שייכים לשום דבר, אבל האטיטוד קולע למשהו מאוד מאוד אמיתי. עכשיו, ברור שהלאומיות היום לא תהיה כמו הלאומיות שהייתה. העולם יישאר גלובלי. הגלובליזם של המדינות בוודאי יחזור, אף אחד לא מפרק את האום ואף אחד לא מפרק הסכמי סחר בינלאומיים. פעם הייתי, לא אשכח את זה, הייתה איזו תקופה שלימדתי בין ויו, והיה איזה דיון על סחר חופשי. ונכנס מרצה שאני לא זוכרת מי הוא היה, אז תסלחו לי כי גנבתי לו את הרעיון. והוא נכנס לחדר, עם, ככה נושא איזה שבעה כרכים על הסכמי סחר חופשי, ושם את זה על השולחן ואמר, ההרצאה שלי על סחר חופשי, אין סחר חופשי. כי אם היה סחר חופשי, כל הכרחים האלה לא רלוונטיים. היו סוחרים. אז הדברים הרבה יותר מורכבים, הם אף פעם לא היו לגמרי פה,
הם לא יחזרו למקום שהם היו, אנחנו לא נחזור למאה ה-19. גלובליזציה, אוטומטיזציה, בינה מלאכותית, כל מיני דברים שלא דיברתי עליהם יקרו. אבל משהו במה שאבנר דיבר עליו, בצורך האנושי להשתייך, להרגיש שהמדינה, האליטות משרתות אותך, להרגיש שיש איזה בונדינג. אני לא יודעת אם רק מדינת לאום יכולה לחלק, אבל אין ספק שמדינת הלאום יכלה ליצור את התחושה הזאת. לפעמים היא הייתה מוטט, לפעמים כמו שאבנר אמר בצדק, זה היה מין קומופלאז' כזה. אבל יצר איזו תחושה שלמישהו אכפת ממני. זו תחושה בעלת ערך מאוד גדול. ופתאום אנשים שלא, אם כולם חשבו שהם רק עשו עוד כסף ועוד כסף ועוד כסף ועוד כסף, פתאום אומרים, רגע, אולי לא. אז אולי כן אני צריך מישהו שיגן עליי, אולי אני צריך איזו תחושה של ביחד נס, שאנחנו נהיה ביחד. דרך כלל פוטין מצוין בזה, פוטין מבין את זה על הכיפק. ודרך כלל, אני לא יודעת כמה הוא התערב בבחירות בארצות הברית, אבל ברור לגמרי שהדבר הזה שהוא ראה והוא מיישם אותו כלפי פנים, זה בדיוק הדבר שאנחנו כאילו כל כך מרגיז אותנו שלא ראינו אותו. איך מחדשים את האמון בדמוקרטיה? זאת השאלה הכי קשה. לכן שרתי אותה לסוף. זאת אומרת, זה לא שיש לי איזה... תמיד אומרת, אם היה לי מרשם לזה, הייתי רצה לראשות ממשלה. אם לא, כתבתי ספר, מה אני יכולה לעשות? כאילו, לא, אני לא... אין לי רגשות גדולות, אני לא חושבת שאני יודעת לפתור את זה. אבל ברור לגמרי שהצעד הראשון זה להודות במה לא ראינו, ולנסות לסדר רגע את העולם ה... קודם כל, את העולם הנורמטיבי שלנו קצת אחרת ממה שעשינו. אני לא אומרת שזה יפתור את הבעיה, אני אומרת שזה ייצור אמון. כמו שאמרו, יש קשר בין חוסר אמון לעוני. יש קשר מאוד גדול. אחד הדברים שבהם הרסנו את עצמנו, וזה דבר שעוד הפעם, אני כתבתי על זה הרבה בתחום החינוך, ועכשיו פתאום כאילו כל המעגלים נסגרו לי בראש שכתבתי את הספר הזה. אבל ההרגשה שהכל יהיה יותר מהכל כל הזמן, ולא, עוד לא קם המנהיג הפוליטי שמע, חברים, אני צ'רצ'יל, אבל בלי מלחמת עולם. הולך להיות קשה, הולך להיות דם, יזע ודמעות. הכלכלה תגיע לסטגנציה, החינוך יגיע לסטגנציה. אנחנו צריכים לפתח תיאוריה שמתאימה לעידן של סטגנציה. זה דבר נורא קשה לעשות. בראש שלנו זה לא עובד ככה. כל אחד שמתמודד על איזשהו תפקיד ציבורי, ישר אומר, אני יהיה יותר. והדבר הזה, כשהוא ישקע, הוא יתחיל ליצור סוג אחר של שיח. עוד פעם, השאלה היא אם נעשה את השינוי הזה בזמן. אני כן חושבת שזה קורה כמעט בכל מקום. אני רואה איך מדברת המחליפה של מרקל, שאני לא יודעת לבטא את השם שלה, כי הוא נורא מורכב, לעומת מרקל. זה משתנה, וזה קורה נורא מהר, כי בסך הכל כל המפץ הזה היה מה, לפני שנתיים, כבר עכשיו השיח משתנה. בעוד 5 שנים הוא יהיה אחר. האם זה יחזיר את זה? אני לא, על זה באמת אני לא מוכנה להתנבא, אבל אני חושבת שזה הכיוון שאנחנו חייבים ללכת עליו, כי הוא המקום המוסרי להיות בו גם. תודה רבה.